שלוש, ארבע, אוקיי, אז בואו נעשה את זה כבר. מה שבעצם הקייס שנעשה פה מנת ינוקה, הוא אומר לנו, אחד, זכויות זה לא, ואז הוא לא כל כך מרחיב לגבי זכויות, אני לא יודע כל כך למה הוא לוקח את זה, אבל אני אנסה להראות למה, בגלל שאני מסכים איתו שזכויות זה תוצר חברתי, אז ככה אנחנו נגיע למימוש יותר גדול של הזכויות, ובגלל שאצלנו יש יותר מימוש של הזכויות, אז אנחנו נצחים את הקלש הזה. מעבר בזה, הוא אומר לנו שיש את הנזק הנפשי. עכשיו, בנזק הנפשי הוא אומר לי ככה, אני לא ארגיש את הסיפוק של להגיע לבית משפט ולנצח ולראות את המנכ״ל יוצא שם מושפל. אנחנו מסכימים איתו, אבל אנחנו צריכים לעשות שקילה. פה, בצד שלנו, בצד שאנחנו אומרים שהוא יכול למכור את זה, הוא מקבל 10,000 שקל מתביעה של 100,000 שקל. הוא מרגיש שהוא נדפק יחסית למישהו שהיה יכול ללכת לבית משפט ולקחת אותו למאה אלף שקל הרגילים ולראות את העמיתים ולראות את המנכ״ל מושפל? אין ספק. האם הוא נדפק פחות מאשר הבן אדם שבא לעורך דין ואומר לו, אני רוצה לתבוע אותם, זה שווה 1,000,000 שקל, הוא אומר לו, יש לך 10,000 שקל בשביל לעשות עבודה ראשונית, לא, לך ביתה? ברור שכן. ולכן בגלל שפה הוא מקבל נזק נפשי פחות, אז אנחנו חושבים שהנקודה של הנזק הנפשי נופלת לכיוון שלנו, כמו בדיוק הנקודה של הכסף וכל שאר הנקודות. אבל לא סתם, אני צוחק. לגבי הנקודה של המשפט צדק, יכול להיות שזה נקודה מאוד טובה, אבל לא כל כך קיבלנו ממנו משהו רחבה, כדי שאני לא יוכל לענות לרענית לגביה, אבל זה נשמע כאילו הם הולכים לכיוון שיש פה עורכי, שיהיה מלחמת עולמות בין עורכי דין, ואיכשהו זה יהפוך את זה למשפט לפחות צודק. אבל היום המצב הוא שאם אני בן אדם עני, ויש לי כסף לזכור את ססון, שהוא היחידי בכפר הערבי שלי, אוקיי, ססון זה בשביל הערבי. היחידי בעיירת הפיתוח שלי, שהוא עורך דין, וססון, היה לו אולי את זה, הוא אולי הלך ללימודים פחותים וכדומה, והם שוכרים סוללה של שוכרי דין, ומנסים, והם שכמובן מכירים אישית את השופטים, ומשפיעים בכל מיני דרכים אחרות על המשפט, אנחנו חושבים שזה שאני עכשיו נותן את הזכות שלי למישהו שיכול לזכור סוללה משלו שמכירים את השופטים, יהפוך את המשפט ליותר מאוזן, ולכן יותר צודק. וזה יהיה הפרימצ'ית שלי לזה, אם נורכים את זה לכיוון אחר, אז אין לי הזדמנות להגיב לצערי. עכשיו, מעבר לזה, זה עולה מהקו שלהם, שהם לא כל כך מאמינים ברציונל, אוקיי, עוד דבר אחד, סנגור הציבורית זה רק למשפט פלילי, אז כאילו, כן, כי כאילו זה סנגוריה, ופה אף אחד, זה לא המדינה שטובעת אותי, אלא זה שתי אנשים שטובעים אחד לשני, אז אני אחראי לעורך דין וכדומה. ואם הנקודה שלה, ומעבר לזה, גם אם לא, ואני אגיע לזה בנקודה הראשונה שלי, לגופים ציבוריים, אף פעם לא יהיה מספיק כסף כדי להילחם בחברות הגדולות. לא בגלל שלמדינה יש פחות כסף מלחברה, אלא כי למדינה יש פחות כסף מ-50 חברות שעושות את העברה הזאת, והיא לא יכולה להשקיע את המשאבים שלה בצורה כזאת, במיוחד אם יש לנו פתרון שוק חופשי, כדי קפיטליזם, שנותן לי לקחת מישהו עם אינטרס לעשות את זה, ושהוא ישלם על זה בשבילי, ויחסוך כסף של משלמי הציבור. אוקיי, אז מה אנחנו אומרים? יהיו לי שתי נקודות, הראשונה יהיה איזון יחסי כוחות לא שווים, והשנייה זה יהיה למה זה יביא לחברה רשמית פחות, זאת אומרת, פחות נזקים שיקרו בגדול בחברה, שזה נשמע לי טוב. אז בואו נתחיל לנקודה הראשונה, איזון יחסי כוחות לא שווים. או כבר הביאו לכם את עיקר הרציונל של הנקודה הזאת. כיום המשחק זה משחק של יחסי כוחות. אם יש לי שתי אנשים מאוזנים, אנחנו נגיע פחות או יותר כנראה לתוצאה יחסית מאוזנת, למרות שאם זה שתי אנשים עניים שנכנסים אחד לשני אוטו, אז שניהם לא יכולים ללכת לבית משפט, ואז בכלל אין את זה. אבל ברגע שיש חוסר שוויון בין אחד מהצדדים לצד שני, אז אנחנו נמצאים בבעיה. כי אז צד אחד יש לו מלא כסף לזרוק על עלויות עסקה, ולמעשה יש טקטיקה כזאת בארצות הברית, אני לא זוכר את השם שלה, אבל קראתי את זה, זה מאמר, שאומרת שמה שחברות גדולות עושות זה הם קוררים אנשים בבתי משפט 15 שנה, ואפילו תובעים אותם בתביעות דיבה כדי להרתיע אותם מלהמשיך את המשפט שלהם. אז החברה הגדולה משתמשת בכל האמצעים לרשותה שזה כסף, ומה שהיא עושה זה ממדרת את הבן אדם הקטן. אפילו בן אדם מהמעמד הבינוני, בטח בן אדם שגר בכפר עם ססון. עכשיו, מה שאנחנו מציעים, זה אנחנו מציעים סחר של זכויות. אנחנו מסכימים עם נתי לחלוטין שזכויות זה תוצאה חברתית. זכויות זה אינטרסים. האינטרס שלי זה כשבן אדם יש לו נזק שהוא לא הגורם שלו, שהוא יכול להוכיח שמישהו אחר הוא היה הגורם היותר גדול של הנזק הזה מאשר אני, הגורם הזה צריך
צריך להביא לפיצוי של הנזק שאני ספגתי. בחברה אידיאלית זה היה קורה באופן אוטומטי, וכל פעם שאני הייתי נופל באיזה, נופל בגלל רצפה רטובה בטארגט, אז אני הייתי מקבל מחדש, אני הייתי מקבל את כל הכסף. אבל בחברה לא מושלמת שלנו, אנחנו צריכים לעשות שקילה של איפה הזכות שלי באה יותר לידי ביטוי, איפה האינטרס שלי משורת יותר ויותר היטב. האם זה באפס שקל של אם אני אני ואני הולך לטארגט, האם זה ב-10,000 שקל של אני אני ואני מוכר את זה למישהו שיכול לקבוע את טארגט ולעשות מזה 200,000 שקל. זה שהוא יעשה מזה 200,000 שקל שאני תיאורטית בעולם מושלם הייתי יכול לעשות, זה מרגיש לי רע? נכון, זה שאני לא עושה מזה כלום כסף שבעולם אידיאלי הייתי יכול לעשות, מרגיש לי רע יותר, וגם פוגע לי כמובן בכיס יותר, וגם כמובן ממשיך להחליש אותי בתור בן אדם חלש, בגלל שעכשיו אני צריך לשלם את מלוא הנזקים שאני, את מלוא הנזקים שנוצרו לי בעצמי, בין אם זה תשלומים, בין אם זה תשלומים רפואיים, בין אם זה תשלומים ביטוח של מכוניות רכב וכדומה. אני אקח חץ ראשון. תראה, בגלל שבקופקה הזאת יש צד אינהרנטי שהרבה יותר חזק, בגלל שאנשים שונאי סיכון, אותו רציונל שאנחנו מגנים לאנשים מבחירות שגויות, למה כאן זה לא מופיע לאותו עיקרון? סביר של הבחירה היא מיודעת או רציונלית. בגלל שהבחירה האלטרנטיבית אומרת שאני מקבל 0 שקל, והבחירה הזאת אומרת שגם אני מקבל לא 5,000 שקל, אלא 3,500 שקל, זה עדיין יותר טוב מכלום, אנחנו צריכים להיות ריאליים ולהסתכל מה האלטרנטיבות. כשהאלטרנטיבה שלי זה 0,3,500, אני אבחר בזה שמוביל אני 3,500 כל פעם. עכשיו נקודה שנייה, אור כבר התחיל מזה ואני רק אמשיך את מאיפה שהוא הגיע אליו. אז אנחנו מדברים, כשאור דיבר על הרתעה בחברה, אנחנו מדברים על חברה שאנחנו רוצים לא רק שיהיה בה יותר איזון כשיש פגיעה, אנחנו רוצים שיהיו בה פחות פגיעות. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו מודדים חברות לא להיות רשלניות ולא לשפוך מיצים על הרצפה שלהם, על ידי זה שאנחנו יודעים שגם הקונים העניים בטארגט יוכלו למכור את זה למישהו שייכנס לטארגט ב-MMM. בזה שאנחנו עושים את זה, אנחנו יוצרים עוד הרתעה, אנחנו יוצרים עוד תביעות נזיקיות בטווח הקצר, אבל בטווח הארוך אנחנו יוצרים תמריצים הרבה יותר גדולים להימנע מלהגיע למצב שבו יכולים לתבוע אותך נזיקית, מלהימנע ממצבים של רשלנות, ממצבים של פגיעה וכדומה וכדומה. אנחנו חושבים שחברה כזאת שיש בה כמה שפחות פגיעות זה חברה יותר טובה, ולכן גם בגלל שזה טוב לי בתור הבן אדם שנפגע, גם בגלל שזה טוב לחברה, אנחנו חושבים שהמושלם הזה הוא הצעה מצוינת. תודה רבה.